לכולם, היום אני הולך לפרסם סרטון של רובלוקס. אז בואו נתחיל. קודם כל בואו ניכנס. טוב, היום אנחנו הולכים לשחק במשחק Build to Survive, ואני אעשה לכם שיעור קצר בבית שלי. טוב, בואו ניכנס. טוב, אתם בטח מכירים, זה עשה לי שיער לא יפה, אז אני אהרוג את עצמי. זה הדמות שלי, כן, היא די מגניבה. אז בואו נראה את הבית. טוב, זה הבית, זה החצר האחורית, ים קטן, כיסא מנוחה עם סטייה. אוי לא, כדאי שנעלה, או שאני אהיה בלי רגליים. טוב, אני אעשה לכם את השיעור הבא עוד רגע אחרי שהלמה הזאת תסתלק מכאן. טוב, אפשר להמשיך. לא, טוב, אני שוב צריך לעשות את זה. טוב, אז עכשיו אני יכול להראות לכם את הבית שלי. טוב, אני אראה לכם שוב בהתחלה. זה החצר האחורית, הכניסה, שפת מנוחה, קצת אוכל, ובית רק לעצמי, כמו שרואים. מחשב, פיצה, מטבח מגניב, טלוויזיה, ספה, שתייה, אזור בלי כלום, שירותים, עלייה, עוד מקום רק לעצמי, זה החדר שלי, מיטה זוגית, ונתראה בסרטון הבא. אל תשכחו להירשם לערוץ ולעשות לייק. טוב, ביי ביי.